הרעיון הבא שלנו בחסות א' א' קרמיקה, לדמיין, לעצב ולהרגיש בבית. 09-9588-785. נמצאת איתי באולפן רויטל רודצקי, מעצבת פנים והום סטיילינג. ערב טוב, מה העניינים? נורא כיף לי לארח אותך. איזה כיף לי. כן. ספרי לנו קצת מי את, מה את? אז אני רויטל רודצקי, מעצבת פנים כבר 15 שנים. אימא לשני ילדים, בעלת תואר בעיצוב אדריכלות פנים, בוגרת החוג במכללה אורט בתל אביב, מתמחה בהום סטיילינג. והתחום הזה הוא תחום שבעצם גדלתי לתוכו. אני באה מבית עם המון אסתטיקה, המון עיצוב, עם אבא שהיה לו נגריה. אז את הילדות שלי... יש לך רקע. כן, רקע גדול מאוד. את הילדות שלי עברתי בנגריה של אבא, תוך לחקור וללמוד את הנושא הזה של חומר גלם, של עץ. גדלתי לתוך זה, עם הריחות ועם האדרנלין, עם אימא שמשנה כל יום פינה אחרת בבית, מעצבת, משדרגת, צובעת. היו לי ימים בתור ילדה שהייתי מגיעה הביתה ופותחת את הדלת ולרגע חושבת שזה לא הבית שלי. ומפתיע. כן. אז זה התבקש לצאת מעצבת פנים. שום תחום אחר בכלל לא בא בחשבון. טוב. אוקיי. איך הגעת בעצם לתפקיד? זאת אומרת, זה מה שעשית מההתחלה או ש... לא, ממש לא. אני לאחר השירות הצבאי שלי ממש התגלגלתי לתחום האופנה. טוב, ממש... זה גם קשור לייצוב. נכון, ממש גם מקרה. התגלגלתי למישהו ממשבר לצרכן, והייתה לי הזכות המאוד מאוד גדולה לקחת חלק בניהול ובפתיחה של רשת חנויות ספרדית שהגיעה לארץ, שהייתה סנונית ראשונה פה בארץ ופתחה אחריה את שאר החנויות. מפגש מאוד מאוד גדול עם טקסטיל שליווה אותי ומלווה אותי עד היום במשך 3 שנים. וזה באמת היה החלטה אחר כך אחרי עץ וטקסטיל לבוא וללמוד את נושא הייצור. אני חושבת שזה ככה. ואז ישר יצאת לעצמאות? לא. הלכת, למדת, איך זה קרה? אחרי הלימודים השתלבתי במשרד מאוד גדול ברמת גן, משרד אדריכלים, כמשך 2 שנים. ואחר מכן יצאתי לצד השני של המתרס, ספק שמייצר ומייבא מחיצות של אופן ספייס, משרדים. בעצם הייתי בצד המבצע, בצד שנותן מענה לחלומות של אדריכלים ולתכנון והתוכניות שלהם. אוקיי. ספרי לנו על איזשהו פרויקט מעניין, מיוחד, שעשית ככה לאחרונה. ב-15 שנים שאני עובדת היו שלל מאוד רחב של פרויקטים, ונורא נורא קשה להגיד אחד ומיוחד. כולם בניי. פרויקטים זה דבר שמאוד מרגש, וכל פרויקט שמגיע אליי הוא ממש כמו תינוק שנולד. יש התרגשות ברגע שהוא מגיע, יש התרגשות בללוות את הלקוח יד ביד, וההתרגשות הכי עצומה זה לסיים אותו ולדעת לשחרר. מה התהליך שאת עוברת בעצם עם הלקוח? איך זה עובד? כמעצבת אני נדרשת לתת מענה מאוד גדול, שהוא לא כולל רק תכנון ועיצוב, את יודעת, יש גם מעבר לזה. מגיעים אליי אנשים רבים, כל אחד עם הצורך והסגנון והדרישות והבקשות. ויש לא מעט מאתגרים כאלה ואחרים. אני יכולה לספר על דירת גג שלקוחות פנו אליי בבקשה לשנות את השטח הציבורי עם השטח הפרטי. קומת הכניסה הייתה השטח המגורים, ונתבקשתי ממש להפוך, שכל הגג בעצם עם השטח הגדול יותר יקבל את מקום האירוח, שזה מטבח, הסלון ופינת האוכל, והחדרים ירדו בעצם קומה למטה. Okay. כדי להצניע את החדרים, יצרנו איזושהי מבואה, כדי שמי שנכנס לתוך הדירה המהממת הזאת, לא יפגוש במקומות הפרטיים. והיו לקוחות שביקשו, לקוחות אחרים, שביקשו לתת דגש עיצובי על חדר השינה שלהם, כדי לתת ביטוי לזוגיות. הגדלנו חדר שינה, הכנסנו מקלחת מאוד רחבה, ביקשו מקלחון ואמבטיה. אני חושבת שעמדנו בכבוד, הכנסנו אפילו מערכת שמע בפנים לפי הבקשה שלהם. בסופו של דבר אלה הפרויקטים המאתגרים, כל לקוח שבא עם דרישה מסוימת שנראית אולי קצת מופרכת בהתחלה, אבל אחר כך היא מחלחלת לתודעה, ויושבים ומתכננים את הדבר הזה, ובסופו של דבר זה נפתח וזה יוצר מהדרישה הקטנה הזאת, נוצר שם משהו שמאתגר עבורי כמתכננת, כיוצרת,
ולקוח מקבל את מה שהוא רוצה. זה בעיניי זה סוג של... בעצם הם עוברים מן הסתם איזה סוג של תהליך יחד איתך ביחד. כן, תהליך שאני תמיד מפרשת אותו, המילה בית, שבעצם זה מה שאני עושה, אני הופכת מקום לבית ותהליך ייצור לחוויה. אני מוכרת חוויה ללקוחות שלי, אני רוצה איתם את הליווי. אז המילה בית, כמה שהיא קטנה וקצרצרה, התהליך בשביל להגיע אליה הוא מאוד מאוד ארוך. אבל אם עושים את זה כמו שצריך ולא פשוט, אם עושים את זה כמו שצריך בליווי של איש מקצוע, יד ביד, תוך הבנה והקשבה, אין ספק שזה צריך להצליח, ואני נמצאת שם בשביל שזה יצליח. נכון. אני נמצאת במקומות שדורשים ממני הקשבה, אני נמצאת במקומות שדורשים ממני תכנון מדוקדק ומדויק. אני חושבת שבהקשבה אל הלקוח אנחנו מרוויחים, אני כמתכננת מרוויחה לא רק את השורה התחתונה של מה אני צריך בבית, מה חסר לי, אם זה יחסון, אם זה תאורה, אני שומעת גם מעבר. והרצון הזה להתחבר, כי אם שאלת אותי מה הייחודיות שלי, אני מאוד מאוד מתחברת ומנסה לחבר את הלקוח אליי בדרך שלפני הפונקציות ולפני הנוחות של מה שיהיה לי בבית או מה שאני מייצרת ללקוחות שלי בבית, אני רוצה לייצר להם את החיבור. והחיבור הזה זה מה שבעצם אני מוציאה. אז השאלה שלי איך את עושה את זה, כי אתה יודעת, כל לקוח יש לו את הסגנון שלו, את משהו, איך בעצם את מבינה מה הסגנון שלו? אז תהליך שהוא קצת תהליך של מחקר, וברגע שמתקשר אליי לקוח, אני יכולה לפגוש אותו בסטודיו אצלי, שהוא סטודיו שהמון המון חומרים נמצאים שם, כדי קצת לפתוח את הראש, קצת לחשוף אותו לעולם שהוא קצת יותר צבעוני, שאפשר לגעת בדברים, משם אני מגיעה. מהחומר, מהנדריה. בדיוק, חומר, מהחומר גלם, okay. שהוא בעצם אחר כך הופך להיות סוג של מוצר, שמשרת אותנו. אני יכולה גם לפגוש אותו אצלו בבית, אני פשוט נותנת את אפשרות גם לפגוש בסטודיו. ומהרגע הראשון הזה, אני קודם כל דואגת לחיבור, כי אני בן אדם שעובד על רגש. והרגש שלי כבן אדם יוצא גם בעיצובים שלי. ומי שמתחבר אליי, מתחבר אליי מהרגש. ואני דואגת לזה שבעצם הכימיה תעבוד. השאלות שלי לפני מה חסר לך, מה צריך להיות, עם מה אתה רוצה לעבור, הם הרבה מעבר לזה. אני נכנסת לצבע, אני נכנסת לחוויה משפחתית. חשוב לי מאוד החיבור עם הלקוח, עם המשפחה, עם הילדים. חשוב לי מאוד לתת בעיצוב שלי הישענות על העבר, כי כל לקוח וכל משפחה יש לה את הסיפור שלה. היא מגיעה מאיזשהו מקום. בתוך כך אנחנו גם צריכים להתייחס להווה, כאן ועכשיו, אבל עם הרבה הרבה תשומת לב ושימת דגש לשנים הבאות. זאת אומרת, יש לנו דינמיקה משפחתית, אנחנו מביאים ילדים, הילדים נוטשים עם הזמן, אנחנו הופכים מסחרים להיות עצמאים, וחשוב מאוד שהעיצוב יעבוד לפי הדינמיקה הזאת, וברגע שאני לוקחת את הסיפור הגולמי הזה ומתחילה דרכו ליצור איזשהו קונספט, ללכת על צבעים שעברו בחלל. את הסיפור הזה אני בעצם לוקחת אותו כחומר גלם, אני מתחילה לאבד אותו לשלבים הנוספים שתכף תשאלי אותי בוודאי. לפני שנשאל, נגיע לזה, תגידי מי קהל היעד שלכם, מי בעצם את פונה? קהל היעד שלי הוא מאוד מאוד מגוון. מגיעים אליי אנשים צעירים שרכשו דירה בפעם הראשונה. כאלו את יודעת, מחפשים דירת רווקים קטנה, שצריך לנצל שם טוב טוב את השטח. מגיעים אליי אנשים שהם מחתך אוכלוסייה בוגר יותר, שיש להם קצת יותר יכולת להשקיע מבחינה תקציבית בדירת החלומות שלהם. בעצם כל סוגי האוכלוסייה מגיעים אליי, מגיעים אליי אנשים שאליו דווקא רוצים לשפץ, אנשים שרוצים לעשות איזשהם שדרוגים עיצוביים שלא מצליחים. יותר ברמת הסטיילינג שאת נכון, מתמחה וזה. בדיוק, ככה שיש איזה יתרון עצום מאוד לנישה הזאת, שבעצם נותנת פתרון למי שאין לו תקציב, לעשות את הבית יפה ומשודרג ומזמין וחם והרמוני, ללא הוצאות מאוד מאוד גדולות, ללא חירוגיה בקירות אני קוראת לזה, ואפשרות נוספת שאין צורך לעזוב את הבית, כמו בשיפוץ. Okay. למקום אחר ולגור במקום אחר בשעה שמשפצים. קודם כל אני חייבת לציין שהיום בכלל המודעות לעיצוב פנים היא מאוד מאוד חזקה. זאת אומרת, בניגוד לשנים עברו שחשבו שעיצוב פנים זה יותר הצבע בקירות, אז היום באמת הם עוברים יחד איתך את כל התהליך הזה. נכון, התכנון הראשוני וכל השלבים. נכון. טוב, אז מהחוויה, בואי כמה מילים על התהליך של הליווי בעצם. אוקיי, אז נגעתי בזה קצת קודם, לשבת ולהקשיב.
גם כשלקוח מספר לי מה הוא רוצה, בין השורות יש המון המון דברים שאני למדה עליו, עליו, על המשפחה, על ההרגלים. מאוד חשוב לדעת מי עומד מולי. אם אנשים הם פרקטיים, אם אנשים יותר שמים דגש על ייצור. אבל את הולכת איתם לחנויות ואת משתובבת כן, איתם. כן, אחרי שאני מבררת את כל זה, אני בעצם בונה איזושהי תוכנית עבודה. Okay. אנחנו יוצאים לליווי, לא לפני שאני מבררת קודם, מבחינה תקציבית מה עומד מולי, לאן אני יכולה לקחת אותם, לאיזה חנויות, המגוון הוא מאוד רחב. זאת אומרת שאת מתאימה בעצם תקציב הלקוח? בוודאי, okay. בוודאי, גם לסגנון, שאנחנו מבררים אותו ביחד, ואנחנו יוצאים ליום מרוכז, שבו אנחנו עם הסכם הצבעים שבניתי קודם, עם הקונספט שדיברנו עליו קודם, אנחנו יוצאים עם רשימת קניות מסודרת, למספר חנויות שהתקציב יכול להן, שהסגנון כבר נמצא שם, מאוד ממוקדים, מאוד לא מבזבזים את הזמן, עושים את העבודה כמו שצריך, ונהנים על הדרך, שזה חשוב לא פחות. רויטל, כמה דקות אחרונות, ספרי לנו מה דרכי התקשרות אלייך, איך אנשים יכולים להגיע אלייך? קודם כל, יכולים להגיע אליי דרך הטלפון ודרך המייל, אני תמיד זמינה. יש לי אתר עם צור קשר, אפשר להגיע גם דרך שם. איך הוא נקרא? רויטל רודצקי, ייצור פנים והום סטיילינג. אתר פייסבוק? דף בפייסבוק, פעיל מאוד, מקבלת לא מעט הודעות משם, פרגונים, לקוחות, מאוד כיף, תיכנסו. אנחנו רואים בשקופית, אנחנו רואים בשקופית את הפרטי התקשרות שלך, שזה מאוד חשוב. היה לי לעונג להריח אותך. כבר נגמר. ככה זה כשנהנים. תודה. תודה רבה לקהל הצופים שלנו. ביום רביעי הקרוב התארחו אצלנו באולפן. אילן יצחקוב, דלתות וריאציה, ניר כהן, חברת בול עץ, טל תגר, ישמור, מוצרי איכות לחצר, הרן לוינסון, אומנות הגינה הקסומה. יש למה לצפות ולמה לחכות. תודה לרועי שוחט על הפקת התוכנית, תודה להדס אדלר על הוצאת התוכנית לפועל. אם גם אתם מהתחום ואתם רוצים להופיע אצלנו בתוכנית, אתם מוזמנים ליצור קשר עם הדס, טלפון 052-444-4468. וכאן צביה וילצ'יק, שהיה לי כיף ומרגש לבלות איתכם. נתראה ביום רביעי בשעה 7. להתראות.